בשנות ה-20 שבמאה שעברה, בשביל תושבי ישראל לא השתנה הרבה בתחום החשמל. היום, כמעט 100 שנה אחרי, יש צורך בחשמל אחר. חשמל גמיש יותר, חכם יותר, חשמל דינמי, חשמל ירוק, ובעיקר אישי יותר. דורד אנרגיה גאים להוביל את מהפכת החשמל הפרטי בצריכת האנרגיה בישראל. ב-1996 פקע תוקף הזיכיון הבריטי של חברת החשמל להספקת חשמל בישראל. בעקבות הגידול המהיר בביקוש לחשמל, עליית מחירי הנפט ותגליות הגז הטבעי העצומות לאורך חופי ישראל, הבשילו התנאים לפתיחת שוק האנרגיה לתחרות יצרנים פרטיים. חברת דורד אנרגיה הוקמה ב-2002 כדי לעסוק בייצור חשמל והספקתו לצרכני קצה פרטיים. ב-2011 החלה בנייתה של תחנת הכוח הפרטית הגדולה בישראל, דרומית לאשקלון, בעלות של $1.3 מיליארד. ב-2014 הסתיימו עבודות ההקמה והחלה ההפעלה המסחרית. תחנת הכוח של חברת דורד מוסקת בגז טבעי בעל כושר ייצור של כ-840 מגוואט. כמות המהווה כ-7% מסך כושר הייצור בישראל. החשמל מיוצר בהספקים משתנים על פי מערכת לביצוע חיזוי מדויק של צריכת הלקוחות בכל 30 דקות. הולכת החשמל ללקוחות החברה מתבצעת באמצעות קווי ההולכה והחלוקה של חברת החשמל. בחברת דורד השמירה על איכות הסביבה היא ערך בעל חשיבות עליונה. לכן בחרה דורד להקים את תחנת הכוח בטכנולוגיה מבוססת על מחזור משולב, כלומר שילוב של 12 טורבינות גז LM6000 מתוצרת ג'נרל אלקטריק, עם 2 טורבינות קיטור מתוצרת סקודה, במבנה מיוחד במינו בעולם המספק אמינות גבוהה. לטורבינות בתחנת הכוח יש יכולת להסתנכרן לרשת החשמל בתוך 2 דקות מרגע הפעלתן, ולהגיע לעומס מלא בתוך פחות מ10 דקות, כך שדורד יכולה לתת מענה מהיר בכל אירוע או תקלה באחת מיחידות הייצור בארץ ולתרום רבות להגדלת האמינות והיציבות של רשת החשמל במדינה. דורד השקיע בהקמת מערכות מחשוב מהמתקדמות בעולם לביצוע חיזוי מדויק של צריכת לקוחותיה, ניהול המחירות, הבילינג, ניהול הייצור מול מנהל המערכת וניהול צריכת הגז. פורטל הלקוחות שפותח על ידי חברת דורד מספק שקיפות ובהירות מרבית לצורך ייעול צריכת האנרגיה וחיסכון ניכר בעלויות עבור לקוחות החברה. יעילות ונצילות אנרגטית חשובה לא רק בתהליך ייצור החשמל. צוות ההנהלה והתפעול בחברת דורד הוא צוות מקצועי מצומצם ויעיל במיוחד. על הפעלת תחנת הכוח אמונה חברת איזום, באמצעות צוותים מקצועיים שעברו הכשרה של יותר משנתיים בתחנות כוח דומות של חברת זורלו. לעובדי חברת דורד מוטיבציה ודבקות במטרה, והם חדורי תחושת שליחות לאומית אמיתית, ומוכנים לאתגרי המחר, בעידן החדש של משק החשמל הפרטי במדינת ישראל.
ואי אפשר לסיים בלי להזכיר את השותפים לדרך. לקוחות חברת דורד מכל תחומי המשק, מכל רחבי הארץ. חברות קטנות ובינוניות, גופים הגדולים במשק הישראלי שהצטרפו מהשלבים הראשונים והיו שותפים לחזון. לקוחות שסללו את הדרך יד ביד עם חברת דורד אל עתיד אנרגטי טוב יותר. דורד אנרגיה מחויבת להמשיך בפיתוח תחנות כוח פרטיות בישראל, תוך שמירה על איכות הסביבה, ולהביא מהפכת אנרגיה לכל בית בישראל. דורד אנרגיה, מהפכת החשמל האישי כבר כאן.